אתה נכנס לחנות תבלינים. מזהים אותך. כי אתה עם כובע, מכבדים אותך, ברוך השם, עם ישראל מכבד רבנן. זה לא האיחס האלה שלא מכבדים רבנן. עם ישראל בטבע שלו מכבד רבנים. אבא שלי אדם לא שומר שבת כהלכתה. הוא רואה מישהו עם כובע וז'קט וזקן, גם אם הוא חס שלום מעשן, יסגור את הסיגריה בפה או ביד מהכבוד שיש לו. נכון, הוא לא שואל, יש לו כבוד. עם ישראל מכבדים רבנן, אומרת הגמרא. הרחוק שברחוק, מכבדים רבנן. אני מסתכל על דברים היום ואני אומר, אתה נכנס עם כובע, עם זקן, לאיזה חנות? מכבדים אותך, בין מכירים אותך, בין לא מכירים אותך, עושים לך כבוד מהמעמד שלך, בקט בוגדים בגדו, הבקט בגד בך מי אתה, אז מחזיקים ממך איזה גברה רבה, איזה מרה דעתרה, מחזיקים ממך מישהו. לא, קח את זה, קח את זה, קח את זה מתנה, רבנו. אז חס ושלום. אתה צריך לשלם על זה, לשלם יותר. לא, רבנו, אז טוב. אוי ואבוי, מי שמנצל את המעמד התורני שלו בשביל לגרוע פרנסתם של ישראל, הוא רשע מרושע. ההפך, עשו לך הנחה, ברוך השם, הורידו לך טיפה, ברוך השם, בסדר. זה מותר, כיבדו אותך. אבל אומר לך כך, אל תשלם. עם ישראל היום, הפרנסה שלו דחוקה. עם ישראל היום בבעיית פרנסה קשה. אז אתה עכשיו עם הכובע שלך והזקן שלך והמעמד שלך, אתה מנצל את זה שאתה איזה מישהו שההפך, בן תורה אמיתי, צריך להשאיר גם טיפ. זאת דרכה של תורה, מכילה מכם, אשדוד. אתמול הייתי בהר חומה, נכנסתי לבחור מתוק, אמרתי לו, תביא לי מנגו יבש, לא מסוכר, שתי קופסאות. אמר לי, רבנו, כך זה כבר שולם. אמרתי לו, חס ושלום, הבאתי לו 50, אמר לי, יותר מדי. אמרתי, אז תשאיר טיפ. לא, מה זה? אמרתי לו, אם בא לך מישהו עם כובע וזקן ומנצל אותך בגלל המעמד שלו, דע לך שהוא נוכל עם זקן. לא ככה לימדה אותנו תורה. לא, הוא היה באלה, אמר, רבנו, זה אמיתי? אמרתי לו, מה זה אמיתי? ככה אני נוהג. זה שאתה יכול לכבד אותי, ואתה אפשר שנשב ביחד נוכל ותזמין אותי שאני אותך, זה משהו אחר. זה הפרנסה שלך, צדיק. אני אבוא למקום שלך, ואני אקח לך אוכל. יעני בחווה, מה אני? עבריין? מי שמתנהג ככה הוא עבריין. גם אם הוא לא מלווה בריבית, הוא עבריין. גם אם למד תורה בכולל, והוא ככה מתנהג, הוא עבריין. תורה זה סבר פנים יפות, אהובים שלי. תורה זה סבר פנים יפות. תורה זה ענווה. תורה זה פשטות. תורה זה... אתה צריך, לפעמים אני אומר, אנשים, זכו לשבת עם בני תורה אמיתיים, ראו התנהגות שלהם, ראו מה זה תורה. איפה הטיפת מצפון היהודי? איפה הלב היהודי? מה אתה חושב, שכל היום לשבת ללמוד תורה זה עיקר? לקיים אותה זה עיקר. מה זה שווה? אתה מניח תפילין, שומר שבת ויורק לאנשים בפנים. מה זה שווה? מי צריך את התורה הזאת, אם ככה אתה נוהג בה?